אנחנו מה שכרוך, בכאן תרבות, חזרנו ואיתנו מתי שמואלוף עם ספר מאמרים חדש ממזרח התפרץ הרגש, שיצא בהוצאת עיתון 77, ועוסק בתרבות מזרחית בתחומים שונים, במוזיקה, באמנות, בספרות. בחלק שעוסק בספרות הוא כותב על שירים של אמיר האס, רוני סומק ואהרון אלמוג, לצד הדרך שבה מירי בן שמחון מתכתבת עם סבתה ביצירתה, ועל הדיאלקטיקה בעיצוב דמות האב בשתי יצירות של רונית מטלון. מתי שמואלוף הוא סופר ומשורר ועורך, ושלום לך מתי שמואלוף. שלום. מברלין הרחוקה, אתה חי בברלין כבר כמה שנים, אז נכון. ננצל את ההזדמנות שתהיה רגע כתב החוץ שלנו. מה נשמע? מה הולך שם? איך חיים? האמת היא שיש פחות פאניקה נראה לי מישראל, כי אני גם צופה בטלוויזיה בישראל, אבל עדיין יש כזה חצי סגר כזה, מותר עדיין לצאת החוצה לג'וגינג או לקניות, אבל לא להתקהל, אז הרחובות ריקים רוב הזמן, אבל אני מותר לצאת נגיד עם הילדה לפארק. אבל אין... בואה, חיים טובים. אין בתי קפה, אין בתי קפה וברים לא, ומסעדות. לא, okay. לא, אין כלום. רק טייקווי. אז אתה כותב יותר או שזה לא... באמת היא שאני... לא... יש לי בעיה גדולה עכשיו עם המחשב, אני... אתה רוצה לפתור אותה, כי הייתי מחשב, החזרתי אותו, הבנתי. זמן לא טוב לבעיות עם המחשב, בן אדם. נכון, זמן לא טוב לבעיות עם המחשב. בוא נדבר על ממזרח התפרץ הרגש. אולי אפשר גם להגיד שזה זמן לא טוב להוציא ספר, אבל בוא ננסה בכל זאת לדבר עליו. האם זה מאמרים שכתבת במיוחד, או שזה קיבצת אותם מדברים שכתבת במהלך השנים? זה קיבוץ של מאמרים שכתבתי במהלך השנים, רק הפתח דבר בעצם ואחרית דבר עם חדשים. ואתה בהקדמה כותב שהמניע לכתיבה היה להשמיע קול קטן ולייצר תנועה טקטונית, רעידת אדמה רועשת. ומעניין אותי לאיזה סוג של רעידת אדמה אתה מצפה. כלומר, אתה יודע, אתה עדיין מאמין שכתיבה על תרבות יכולה בעצם לעשות דבר שכזה? זה פרדוקס כזה, ועלית על הפרדוקס הזה. מצד אחד שאתה כותב, אתה לבד בחדר, ונגיד שהזמינו ממני מאמר על ארז ביטון, אבל באותו שיחה שנגיד דוקטור ציה לא אמרה לי, בוא תכתוב סתור מאמרים ראשון על ארז ביטון המשורר, אז היא אמרה לי, תשמע, זה ייתן לו רוח גבית לקבל פרס ישראל, ואכן שנתיים אחרי זה הוא קיבל פרס ישראל. אז אני חושב שאתה רואה את הפעולות של כל היחידים שעושים דברים קטנים ביחד, מביא לאיזשהו תודעה וגם לשינוי לפעמים פוליטי, לא תמיד, אבל לפעמים כן. כן. אבל אתה מרגיש שהמאמרים האלה, הם פוליטיים, צריך להגיד את זה. זאת אומרת, באותו מובן, זה לא רק במובן של הכל פוליטי, אלא אתה לוקח את התרבות ואתה אומר, תראו מה קורה כאן. אתה נגיד, אם אני יכול להתייחס למשהו ספציפי שקראתי אצלך ואהבתי, על רונית מטלון, אתה כותב, היא מספרת לנו שני סיפורי חניכה, אחד גברי ואחד נשי. בכל אחד מהם יש קונפליקט פסיכולוגי אחר. אתה מדבר על זה בהקשר של המעבר הבין-דורי במשפחה המזרחית, וזה מהלך חברתי עם משמעות חברתית כבירה בעצם. אתה אומר, תראו, איך הדברים האלה יכולים לקרות במשך אחוז אדיר מהאוכלוסייה. תבינו איך זה קורה. כן, אני מנסה להצמד לטקסט, תמיד לא לדבר את המחשבות שלי בלי ראיות בטקסט, אבל בטקסט של רונית מטלון באמת היא גדלה בבית מזרחי, אבא שלה פליקס מטלון היה פעיל מזרחי מטעם עצמו, כמו שהיא תמיד אומרת, הייתה אומרת בחיוך, ומצד שני היא תפסה מקום מאוד מאוד שגם התרחק מפוליטיקה של זהויות ו... ניסה לבחון אותו בצורה הכי ביטורתית שיכולה להיות, אז רציתי להראות שזה לא אור, שזה גם וגם, ולכן יש לה גם את הנאמנות מצד אחד, ולא, אין לה את האידיפליות שהיא לא חותכת מהאבא והולכת איזו שכונה אחרת, אבל יש לה גם את הריחוק הכי גדול שיכולה שיושבת לידו, אז זה משהו מעניין מאוד. אז כספקתי להקריא את זה מולה, לפחות גרסה הראשונה של הכנס ל... ליצירה שלה באוניברסיטה העברית. היא שמעה את ההרצאה הזאת? כן. והיא אישרה לי גם לפרסם את המאמר הזה בלי... ביקשתי מכל היוצרים אם יכולים לוותר על תמלוגים, כי זה לא הוצאה גדולה ואין לנו תקציב ענק. ואיתה דיברתי, ולא ידעתי שהיא יכולה, אבל היא אישרה לי והיא זכרה אותי.
דיברנו קצת בעניין. רגע, היא הגיבה גם על מה שאמרת, זה דברים בעצם, דברים בעצם, נכון, דיברתי, אמרתי מקודם, זה פוליטי, זה חברתי, זה גדול, אבל אחרי שאתה אומר את זה, אני אומרת מרגע, רגע. זה גם מאוד אישי. זה גם מאוד אישי, זה גם המשפחה הקטנה שלה, זה גם הרגשות שלה, זה אבא שלה, אמא שלה. לא, היא לא הגיבה דווקא באופן, היא שמרה על הרשת מאוד מאוד, תודה רבה, תודה על הכבוד, כי זה היה כנס שלם ליצירתה, שאירגן חנן חבר, פרופסור חנן חבר, אבל היא לא הגיבה באופן, היא לא אמרה לי מה דעתה על המה. אני רוצה לשאול אותך, מתי, על העניין המאבק המזרחי באופן כללי, כשאתה עסוק בו כבר המון שנים, יש כבר דורות שבאו אחריך, ואני מרגישה שמשהו מאוד מאוד השתנה, לטובה. אתה גם מרגיש את זה? בתרבות, בספרות, במוזיקה? בהחלט, כאילו, אתה רואה את זה כמעט בכל תחומי התרבות, אתה רואה ייצוג וחדשנות ויסירה וכל הזמן מבנים חדשים, במיוחד במוזיקה, בהחלט, היה לי חשוב לכנס את המאמרים האלה, דווקא להראות גם את התהליך של הכתיבה עליהם, ולציין אולי גם כמה דורות ראשונים, למשל אהרון אלמוג, שלא ממש תמיד מתייחסים אליו, נגיד ביחס לילד ביטון במקום הזה, או להראות את בהקשר הזה? כן. בהקשר הזה מעניין לשאול, יש שלושה שערים בעצם בספר, ובהתחלה אמרתי לעצמי, אוקיי, בסדר, אחד אומנות, אחד טיפות, אחד קולנוע, אבל זה לא ככה, זה מעורבב. איך עשית את ההקשרים האלה? מה החלטת להכניס בכל שער? איך הטקסטים בעצם בעיניך מתכתבים זה עם זה? שאלה מצוינת. הדברים השתנו כל הזמן, אבל לקראת הסוף הבנתי ש... לפחות בחלק, החלק הראשון הוא יותר האבות והאימהות המייסדים, שזה ארז ביטון, אמיר העץ ומירי בן שמחון, אהרון אלמוג, רוני סורמק, שהוא נכנס בסוף רק בסוף בעצם כינסתי כמה מאמרים ויצרתי מאמר אחד על היצירה שלו, ובשני זה בעצם זה עוזב את השירה ואת הספרות, וזה יותר, זה מתחיל יותר להתרחב לכיוונים אחרים, אוטוביוגרפיה של שמעון בלס, זאב רווח, מתחת לאף ואחרים, ובאחרון זה בעצם, זה הכי מורכב, כלומר יש בעצם גם אמנות וגם קולנוע, ומאמר דעה על ארץ פואטיקה שכתבתי אותו, שגרתי באודסה איזה חודש, ובסוף היה מאוד חשוב להכניס את המאמרים, שתי מאמרים גדולים שכתבתי על תרבות, על החיים שלי באירופה, דרך יצירות שניתחתי בתרבות הגרמנית וגם ב... בסוף אתה גר, אתה חי באשכנז בסוף, מתי, לא יעזור כלום. בחרת באשכנז. בלב של אשכנז, אם אתה רואה. כן. מתי שמואלו ומזרח יפרד פרקה. עם אישה גרמניה. או. יצא בהוצאת עיתון 77, אסופת מאמרים מ-10 שנים שעוסקת בספרות, מוזיקה, אומנות מזרחית בישראל. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה, מתי, בהצלחה. תודה רבה. להתראות. להתראות.